ספורט מחוץ לדשא הירוק, על נבחרת הטקוונדו בתיכון יעקב שבורכת הישגים בינלאומיים. יש ספורט קצת שונה, בתיכון יעקב חי ובועט מועדון טקוונדו לא רגיל, שזוכה ככה ממש בלי שנרגיש ללא מעט הישגים בינלאומיים מרשימים. רפאל קבסה שלנו קפץ לביקור אצל האלופים מזיכרון יעקב. ארצ'ימות שריגי! זה התחיל עם חלום של בחור צעיר מארגנטינה, 50 דולר, שתי מזוודות וחגורה שחורה אחת. לאונרדו אורס דואק הגיע לפני 6 שנים לארץ, הישר לאולפן בקיבוץ עין השופט. חלומו הגדול היה להשריש כאן את אמנות הלחימה הקוריאנית, טייקוונדו ITF. בשבעה חודשים הוא הספיק להקים ארגון, ובתוך שנתיים כבר להכניס את ישראל לקונגרס הלאומי של הארגון. הגעתי לארץ לפני 6 שנים. עשיתי עלייה מארגנטינה, ועם קבוצה של 6 מדריכים הגענו כדי לפתח את הטייקוונדו ITF בישראל. טייקוונדו זה אומנות לחימה שהיא מערבת גם הגנה עצמית, גם טולים, שזה סדרה של הגנה והתקפה ביחד, וגם קרבות. טייקוונדו ITF הוא ספורט חדש מלפני 50 שנה בסך הכל, לעומת אומנות לחימה אחרות שקיימות כבר אפילו אלפי שנים. עם תקציב שמותמך על ידי הורי התלמידים והתעלמות של הארגונים האולימפיים בארץ, הטייקוונדו מצליח להרכיב נבחרת, לצאת לתחרויות בחו"ל, וגם לזכות בתארים ובמדליות כששם המדינה ערוג על חליפות הלוחמים. שרוני זה מאמן בקוריאנים, הוא מאמן שלנו, לאולם אנחנו קוראים את הג'אם, לחליפה הדובוק, לכל השלומים. זכיתי במדליה בקפיצה על גובה, עם רגל קדמית. המטרה הייתה בגובה 2 מטר, ואני גם התחרתי בקרבות בבטולים. אני התחרתי כיחיד וגם בקבוצות, והמדליות האלה הן בזכותי ובזכות הקבוצה. מעבר להיותה טובת לחימה, הטייקוונדו מטפלת גם בהפרעות קשב וריכוז אצל ילדים ובני נוער. לאונרדו את החלום שלו כבר הגשים. עכשיו הוא רוצה להנחיל את הטובה לדור הבא.